ברוכים הבאים לסרטון ה-14 בסדרה של 17 הרגלים של מיליונרים. אם לא צפיתם בסרטונים הקודמים, חכו למסך הסיום של הסרטון הזה, שמחכה לכם קישור לפלייליסט עם כל הסרטונים הקשורים לסדרה הזו. היום, כמו שאמרתי, אנחנו נדבר על ההרגל ה-14. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש, שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מיליונרים בזכות עצמם הם בעלי כללי התנהגות טובים. זה אומר שבשורה התחתונה הם מנומסים, הם מכבדים אנשים באירועים שלהם, אם באירועים חיוביים ואם באירועים פחות מסמכים. שורה התחתונה אכפת להם מהאנשים שנמצאים בסביבה שלהם, ואכפת להם מאיך שאנשים תופסים אותם ורואים אותם בכל מה שקשור לנימוסים. זה כמובן לא אומר שהם מנסים לרצות אנשים אחרים, הם פשוט מתנהגים כי זה מה שנכון בעיניהם, וזה מה שחשוב. הם לא עושים את זה בגלל אנשים אחרים, או בגלל שאיך שאנשים אחרים תופסים או יתפסו אותם, הם עושים את זה כי זה הדבר הנכון בעיניהם. הם מנומסים, הם מתנהגים בצורה נאותה, הם מכבדים אנשים כמו שאמרתי באירועים. בשורה התחתונה הם אנשים שכיף להיות בסביבה שלהם. לפעמים מרגיש להרבה מאוד אנשים שהם מיליונרים בגלל התואר והמעמד שלהם, הם כאלה מרוחקים וקרירים. קרה גם לי באופן אישי הרבה מאוד פעמים שאנשים נזהרו מלגשת אליי, מלדבר איתי, אפילו משפחה שהיא טיפה יותר רחוקה, לא קרובה כמובן, אבל עדיין לי יש תחושה שמיליונרים הם אנשים קרים. אגב, גם עוד לפני שאני הייתי מיליונר ואני רציתי לדבר עם מיליונרים, הרגשתי כזה לא נעים שעכשיו אני צריך לגשת כי מי אני ומי הוא, וזו תחושה ממש לא נכונה, כי בסוף כשאתם נתקלים במיליונרים אתם רואים שהם אנשים מאוד מאוד נחמדים, אגב הרבה יותר מהאדם הממוצע. אני לא יודע אם יש לזה קשר, אבל המחקר הזה מראה שכן. ולכן בשורה התחתונה, אם יש בסביבה שלכם אנשים שהם מיליונרים, או אם אתם מכירים אנשים שהם מיליונרים, או אם אתם רוצים לפנות לאנשים שהם מיליונרים, אל תעססו, כי בסופו של דבר אתם תגלו שהתגובה שלהם תהיה הרבה יותר נעימה ממה שחשבתם שהיא תהיה. אז אם בשורה התחתונה אתם רוצים להיות מיליונרים, או רוצים לסגל הרגל של מיליונרים, אתם פשוט צריכים להיות אנשים מנומסים יותר, אנשים שמכבדים אנשים באירועים שלהם, כמו שאמרתי, החיוביים והפחות חיוביים. ובשורה התחתונה, שיהיו לכם כללי התנהגות טובים. וזה לא קשור בעיניי למיליונרים בכלל, זה קשור לעצם העובדה שאנחנו אנשים שנמצאים בסביבה עם עוד אנשים. מבחינתי, זה פשוט אומר שכל אדם מכבד את האנשים שבסביבה שלו, יהיו אשר יהיו התוצאות שלהם, יהיו אשר יהיו ההישגים שלהם, זה לא משנה, בסופו של דבר, כולנו בני אדם. אם אתם רוצים ללמוד מה לעשות תכלס כדי להתעשר, אתם מוזמנים גם לרכוש את הספר שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. ניתן להשיג את הספר ברשת חנויות סטימצקי וצומת ספרים. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.